עושה? אין לו שום כוח, ואין לו פרייבט משום מה, אין לו מקצוע, אין לו גם מיל על הנשמה, אין לו עתיד בטוח, רק צווארון פתוח, אך מי צריך אותה, שיש לו רק אורמנטה, מה הוא עושה לה, מה הוא עושה, שאיך שרק מנסה להתחיל איתה, כיוון שלא מיד. וכשבאים אנחנו עם כוונות טובות זה לא מועיל, איזה מזל מזה, איך זה הולך לו ממקלף כזה, מה הוא עושה לה, מה הוא עושה? הם הולכים אל הירקון, אנו כהרף, כאן יוצאים מן הבלקון, ובפירוק שיניים מתבוננים בשניים, אך כמו תמיד איזה קיר או איזה עץ מסתיר, מסתיר ומסתיר ומסתיר ומסתיר. מה הוא עושה לה, מה הוא עושה? פתוזנים כנופי, אליהם היה באמת כזה אז טוב, אלא שהאמת היא שזה בכלל לא כך, וחוץ מזה מה שמרגיז בו זה שבעצם